נמצא איתנו חבר הכנסת משה סעדה, צהריים טובים לך. צהריים גם לך. חבר הכנסת סעדה, ישר אל תוך העניין, הנה בית הדין בהאג, את השור יגורנו לנו, בא לנו, צווי מניעה, צווי מעצר. צווי מעצר נגד ראש הממשלה נתניהו, כנראה גם נגד שר הביטחון, נפקדים בני גנץ ואייזנקוט, אולי גם הרצי הלוי, אבל הנה, העולם כולו נגדנו, כמאמר השיר. בית הדין הזה בהאג, זה עלילת דם של העליין המודרני, ואמרתי, אסור לשתף איתם פעולה בכלל. זה עלילת דם, זה גורם לאנטישמיות. יהודים נפגעים בגלל האמירות האלה של בית הדין. ברור. עכשיו, צריך לזכור, שנגד ארצות הברית רצו להוציא צווים, הנשיא טראמפ הוציא צווים נגדיים נגד התובע, נגד התובע בבית הדין, ולכן מדינת ישראל צריכה להודיע קבל עם ועדה. זה מדובר בעלילת דם של העידן המודרני. רגע, אתה מצפה שהנשיא ביידן... לא, אבל אני מצפה שמדינת ישראל... אולי הסנאט. והיא תגיד, אין חלקי עם בית הדין. בית הדין הזה זה בית דין אנטישמי. זאת עלילת דם של... אבל זה משנה, הוא יכול לקדם את זה, ויכול להגיע עד למועצת הביטחון של האום, ויכול... לא, בית הדין, זה בית הדין הפלילי. בית הדין הפלילי, הוא מוציא צווי מעצר. הוא לא יכול לדון, צריך להדגיש, בניגוד לבית הדין הגבוה, הוא לא יכול לדון בהיעדר. הוא לא יכול לדון בהיעדר. לכן מה שהוא יכול לעשות, זה להוציא צווי מעצר נגד ראש הממשלה. זה מה שהוא הוציא בפועל. זאת אומרת, כדי לעצור את ראש הממשלה. אני חושב שמדינות העולם לא ישתפו פעולה עם העניין הזה, ולכן... למה לא? אם הוא ינחת באנגליה, מערכת המשפט האנגלית לא תשתף את הפעולה, למה? ככל שזכור לי, גם נגד פוטין יש צו מעצר, אני לא זכור שמישהו הוציא אותו. אני לא ראיתי את פוטין נוסע למדינות המערב. אני לא חושב שעצרו את ראש הממשלה. אני חושב שפוטין, אתה יודע, לשים את פוטין ואת ראש הממשלה נתניהו... לא, אין מה להשוות. אתה יודע, דרך אגב, גם כל הזמן הסבירו לנו שיש מערכת משפט כל כך חזקה במדינת ישראל. נכון, וזה... וכל הרפורמה המשפטית, והנה... אז איפה אהרון ברק? הרי כל העניין, לבית הדין יש סמכות רק שיש חשד, ראיות לכאורה, רף גבוה מאוד, אין פה שום ראיות. זה רק, אתה מנהל הליך נגד מדינות שלא מקיימות הליך בתוך המערכת שלה. הרי במדינת ישראל יש הליכים נגד מי שמבצע עבירות פליליות, לכן אין פה משפט, זה לא משפט, זה לא צדק. פשוט עלילת דם, אנטישמיות. אז למה הממשל של ביידן נותן לזה יד? אני חושב, אני מצפה, אני קורא לנשיא ארצות הברית, לנהוג כפי שנהג טראמפ, להודיע שהוא נוקט סנקציות נגד בית הדין הפלילי. אני רק רוצה להזכיר, ארצות הברית לא מכירה בבית הדין הזה. גם בתקופה של ביידן היא לא מכירה. ולכן מדינת ישראל, על כל משפטניה, והפרקליטות, והיועץ המשפטי, צריך להגיד, אנחנו לא מכירים בבית הדין הפלילי הבינלאומי. ולא לשחק משחק, ולא לשחק כפל לשון, אלא לא מכירים, זה להגיד שזאת עלילת דם וזאת אנטישמיות. חבר הכנסת סעדה, אתה תצביע נגד הצעת חוק הגיוס כפי שמביא אותה ראש הממשלה בחוק הרציפות שבוע שעבר? קודם כל, שבוע הבא זה רק רציפות, לדייק. זה לא חוק השירות, זה הרציפות בלבד, זה משהו טכני לחלוטין. זה אמור להגיע לוועדות, אני מניח שהחוק הוא לא יצא כמו שהוא נכנס, אלא יחולו בשינויים, תראה, כולנו יודעים, ברדוגו, הלוקה היא כבדה. אני שואל אותך, אתם תשימו קשיים לעניין הזה, תדרשו יותר מאשר הצעת החוק? אני חושב שהצבא והכנסת כולה, מקצה לקצה, יודעת שהחברה החרדית חייבת לקחת חלק במסע הזה, במסע הלוקה הזה, הלוקה קשה מנסו. הנטל על הילדים שלנו והאחים שלנו הוא כבד. אנשים עשו 154 ימי מילואים, ואומרים להם, אוטוטו בספטמבר עוד ימי מילואים, ויכול להיות שגם ניכנס למערכה בצפון. ולכן אני אומר, חרדים מבינים את זה. אני חושב שיש פער גדול בין ההנהגה חרדית שלא קשובה, לבין הציבור החרדי שצועק, אני חלקי איתכם, אני רוצה לקחת חלק. אני מקווה שננהל שיח של אוהבים, כי כולנו מסכימים שלימוד תורה זה ערך הכי חשוב בעולם, ובלעדיו אין מדינת ישראל. מצד שני, בלי צהל, אין מי שיגן עלינו, ואז זה השילוב הנכון, ואת זה נעשה. חבר הכנסת משה סעדה, המון תודה שהיית איתנו. תודה לך, קרה.